אני מחזיקה ביד כלי נשק מלפני 2000 שנה. זוהי אבן בליסטרה הרומית שהתגלתה כאן, בגן הלאומי עיר דוד שבירושלים. האבן הזו כוונה נגדנו, היהודים, על ידי החיילים של האימפריה הרומית, שביקשו להחריב את ירושלים בסוף ימי בית שני ולפגוע בעם ישראל. והנה אני עומדת כאן היום בירושלים, בירת מדינת ישראל, ומחזיקה את אותה האבן בדיוק שכוונה נגדנו לפני 2000 שנה. וכמו אז, גם היום, יש מי שמבקש לפגוע בנו ולשבור את רוחנו. אבל עם ישראל הוא עוף החול. אנחנו מלוכדים ורוחנו איתנה, וביחד ננצח.